אוקיי, אנחנו עמותת רחשי לב, עמותת ילדים חולי סרטן מתל השומר, מרכז תמיכה למשפחות. הגענו פה למחנה עם 100 איש, 40 ילדים, הורים, צוות. מהרגע הראשון, הצוות של המלון אירח אותנו, חיבק אותנו באהבה גדולה. אנחנו מודים לכם, ליוני וכל הצוות שלו המקסים, על האירוח הנפלא, שבוע ימים, שלא יחסירו דבר. חברת יוניק ככה אירחה אותנו פה בצורה הכי טובה שיכולה להיות. החדרים היו נקיים ומסודרים, והאוכל היה מגוון, ואוכל כמובן שכשר, אז אתה מרגיש בבית, באיטליה. תודה רבה על כל מה שנתתם לנו כאן. החוויה שלי עם יוניק הייתה מדהימה, ממש פינקו אותנו, רמה גבוהה ביותר. באמת היה כיף להכיר את איטליה מכל המקומות. הנוף פה מדהים, מדהים, מדהים. האוכל מצוין, החדרים, באמת רמה גבוהה, נהננו. תודה רבה על חופשה מהממת. מקסימה, מלאה וקדושה, על אוכל טעים ונפלא, באמת ברמה גבוהה, על יחס אישי, על תשומת לב לכל פרט, על שימת לב לכל הפרטים הקטנים, ועל באמת נופש מלא וגדוש ומענה. תודה רבה. הנופש היה מדהים, הצוות פה במלון, האוכל, השירות, היחס, הרגשנו כאילו אנחנו בישראל, לא, אין מילים. הרגשתם אותנו, גם יוני, איש מקסים. במילה אחת, מדהים, כאילו, הם דאגו לנו להכל, מלישון במיטות נוחות, והאוכל שיהיה קשר לאנשים ששומרים פה, ושתייה טובה, ופינוקים, ואם זה דאגו ליין, לפנק אותנו כל ערב. היה כל כך מושלם, היה מצוין, נהננו מכל רגע, השירות היה אדיב, אמין, איכותי, לא היה חסר שום דבר, זה הוגש על כולם. עשיתם מעל ומעבר ממה שהייתם צריכים, ובאמת על זה אני מודה לכם. האוכל, הפינוקים, השירים, באמת שתהיו תמיד בצד הנותן, ושהשמחה תהיה תמיד מנת חלקכם. המון תודה. אחלה בית מלון, בית מלון כשר, צוות מסור, אוהב, נדיב מאוד, תפילות בזמן, הכל מצוין. תודה רבה לכם. מלון נהדר, טיולים נהדרים. פילקו אותנו ברמה מקצועית ונהדרת, ממש מושלם וממש כיף. אוכל שבכלל אין מה לומר, ארוחות בוקר מדהימות, אירוח מקסים בערב, וכמובן כל הזמן פינוקים של יין ושתייה חופשי. אנחנו מודים לכם מאוד מאוד מאוד, ממש זה יהיה לנו זיכרון לכל החיים. תודה רבה רבה, אוהבים אותך.